הביתה בנזק. לא, זה לא נזק. ככה יש לך ג'יפ. אתם צריכים לעשות מסלולים יותר קשים. לא, אני אומר לו לעלות את זה, בשביל מה יש ג'יפ? שלך גם היה באוויר, היה באיזשהו שלב, בנעילה מוחלטת ואתה נוסע. כן, עם גלגל, לא, ועם תנועה לא טובה, עם תנועה כזאת של... כן? כן? בלי הגה, בלי הגה, הגה לא משנה מה קורה. נו, מה? כן, צריך לנסוע קצת הלאה. פה אתה כבר...